אוקיי, אז בוקר טוב לכל הנשים שאיתנו ולכל אותן שתצפנה בהקלטה בהמשך. אה, זה בוקר עם בשורות טובות ותקווה. אני מקווה שזה יתממש ויתגלה. הנה, אני פשוט אישרתי עוד מישהי. אז זהו, אז אנחנו נפגשות היום. אני מארחת את ליאור, בוקר טוב. בוקר טוב, תכף אני ככה אצרף אותך אליי. בוא נראה, אד פין, כן. אז בוקר טוב, אנחנו היום רוצות לשמוע קצת על הזדמנות השקעה בגרמניה. אני אגיד שאני עובדת כבר הרבה שנים, אני משקיעה בעצמי, עברתי הרבה, כאילו הצלחות יותר מושקעות, הצלחות פחות מוצלחות יותר ומוצלחות פחות. ואני חייבת להגיד שעל מיילסטון אני ממש סומכת עם רזומה ארוך שנים של יציבות, עמידה בתוכניות העסקיות, בזמנים, בדיווחים, תוכניות עסקיות מאוד שמרניות, שלא מנסות לצייר תמונה ורודה, לוקחות בחשבון הרבה סיכונים, הרבה אפשרויות, ובסוף מפתיעות לטובה, בגלל שיש, אה, לוקחים בחשבון הרבה דברים. אז אני מאוד שמחה על שיתוף הפעולה הזה, גם אנחנו. ושמחה, כן, ושמחה להביא גם לכן את ההזדמנות להשקיע בסביבה בטוחה. אז אני אתחיל בזה שאני אגיד שיש בישראל חוק שנקרא חוק הניצאים, שלא מאפשר לחברות לפזר את כל המספרים של ההשקעות בצורה חופשית, וזה בא להגן על לקוחות כדי שלא יתחילו לפתות ולנפנף במספרים לאין סוף אנשים. מותר להגיד את המספרים עצמם רק ל-35 אנשים בכל השקעה, ולכן אנחנו נשמע על המודל, נשמע על החברה, על איך זה עובד לעבוד, אבל ממש את המספרים של בדיוק כמה תשואה זה יהיה במכירה, או מה הצפי וכולי, זה בפגישות אישיות. אבל פה היום אנחנו יותר נכיר את החברה, את העסקה, מה זה אומר עם המיסוי וכולי, כאילו כל השאלות שמסביב. זהו, אז אנחנו נתחיל. אנחנו טסות לגרמניה, ועוברות לליאור. אתן מוזמנות לשאול תוך כדי, אני רואה בצ'אט, ואנחנו נתייחס. בטח. טוב, אז קודם כל בוקר טוב, אני נעים מאוד, אני ליאור, אני מנהל המכירות בחברת מיילסטון, עובד במיילסטון כבר כמעט שנתיים, גילוי נאות מושקע בכבר 5 פרויקטים מאז שהגעתי לפה. אה, בעבר שלי עבדתי בעוד כל מיני חברות. אני באמת אגיד שזו באמת הפעם הראשונה שאני מרגיש באמת בטוח וסומך על החברה שאני עובד בה, וגם אני מושקע, חברים מהבית, זה מאוד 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 חשוב להגיד. אני ברשותכם, קודם כל אגיד, אני קודם כל שמח מאוד מאוד להיות פה, ואני אגיד לכם גם שבהמשך למה שיסמין אמרה על חוק הניצאים, זה שמספרים מדויקים, אי אפשר לשאול, ואני לא יכול להגיד מספרים מדויקים. מי שזה כן רלוונטי לגביה ותרצה באמת להיפגש או לשוחח או לקבל פרטים נוספים על העסקה, אנחנו נשמח באמת לדבר מעבר על המספרים. אני ברשותכם אעלה מצגת, אני אסביר קצת עלינו ואני אגע בעסקה, פרטים טכניים יותר או כל מיני באמת דברים של איך אנחנו מגיעים ואיך אנחנו בודקים, אני ממש אגע בקטנה, ואת כל השאר אני אשמח, לא רוצה להעלות יותר מדי, אני אשמח לעדכן ולתת את כל הפרטים ואת כל מה שצריך באמת בפגישה אישית מה שנקרא, ומעבר לזה גם אם מעניין אתכם עולם ההשקעות, אני מקווה אני מאמין גם שאני אצליח לתת לכם קצת עוד מידע וקצת להבין יותר לעומק לגבי העולם הזה. אז יסמין, ברשותך אני אשתף את המצגת. כן, בסדר גמור. נטוס לגרמניה. בבקשה. אתם רואות את המצגת?
עכשיו כן, אני רואה, כן. טוב, בסדר גמור. אז אם יש איזושהי בעיה או משהו, אז תגידו לי ואנחנו נטפל בזה. אז טוב, אז בעצם מה שאנחנו ככה, אנחנו מדברים על פרויקט שנקרא ציץ, עיר ציץ, שתכף אני אגע במיקום שלה. ההשקעה הנוכחית היא במזרח גרמניה, פרויקט מספר 52 של חברת מיילסטון, ובעצם אני אתחיל בזה שהדבר הראשון, אני לא יודע כמה מכן היו והתעניינו בהשקעות, יש היום מושג שנקרא שותף מקומי במיילסטון. הדבר הזה, כדבר ראשון שאני אגיד כיתרון ראשון, הוא לא קיים. אנחנו בעצם חברה אחת, חברת מיילסטון גרופ, ולחברה יש שני צוותים. צוות אחד שנמצא בישראל, שמוביל אותו אביעד, שהוא שותף של אבי ומנהל קשרי המשקיעים, התחיל כמשקיע בעצמו בחברת מיילסטון, ואז בעצם מה שנקרא ראה כי טוב, והחליט להיות, נכנס להיות שותף בחברה, מנהל את הפעילות בארץ. יש אותי, מושיקו, נויה, אופיר, יש לנו, גם עכשיו עשינו בדיוק מעבר לכל עניין מערכות המידע. כל משקיע שנכנס יש לו אזור אישי באתר, יכול לראות סטטוס השקעה, הכל מאוד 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 מתקדם ומאוד ככה נגיש למשקיע. יש את הצוות בגרמניה, הבעלים של החברה שמו אבי שקד, אבי הוא הבעלים של החברה, הוא הקים את החברה לפני כ-14 שנים. הצוות בעצם הוא צוות גרמני, מקומי, ובעצם שתי מדינות חברה אחת. ההנהלה יושבת בברלין, מה שבעצם מאפשר לנו ושיש לנו בן אדם, מה שנקרא boots on the ground. יש בן אדם שנמצא בגרמניה עם עיניים על הנכס, על הנכסים, סליחה, ועל ההשקעות. מקבלים באמת, יש מנהלי נכסים מניבים שבאים ובודקים. ועוד יתרון מאוד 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 גדול, זאת אומרת ההשקעה שלכם, הכל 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 נסגר בחוליה אחת, שזה בעצם מיילסטון, עד לרמת חברת הניהול. אני לא יודע כמה מכן בקיאות בעולם הזה, אבל חברת ניהול זה אחד מהדברים הכי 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 חשובים שיכולה להיות היום בהשקעה. יסמין יכולה לאשר את זה, ובעצם חברת הניהול בפרויקטים שלנו הם עובדים של חברת מיילסטון. זה אומר שיש כאן זהות אינטרסים מאוד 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 מובהקת של כולם, כמה שיותר להרים את הפרויקט וכמה שיותר לדחוף אותו קדימה. קצת על החברה שלנו, באמת בנגיעה, קיימים משנת 2011, אבי כמו שאמרתי הוא הבעלים והמייסד, מנהל את האופרציה מברלין, הוא חי שם עם המשפחה שלו ולא חי על הקו, וזה מאוד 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 חשוב. לכן כמשקיעות אנחנו עושים השקעות אך ורק בגרמניה, 710 משקיעים, וכמובן שהיד עוד נטויה, ובעצם רוב המשקיעים שלנו משקיעים במספר פרויקטים במקביל, כך שבאמת יש כאן טראפיק מאוד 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 יפה, וכמות של משקיעים שסומכת עלינו ונתנה את האמון בנו, ואנחנו מודים על כך וגאים בזה מאוד. מעבר לזה, שני דברים מאוד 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 חשובים. בכל עסקה שמיילסטון מוציאה לגיוס, מיילסטון מכניסה את היד לכיס ומשקיעה בתור משקיעה לכל דבר. מעבר להיותנו הבעלים של הפרויקט, מיילסטון נכנסת כמשקיעה לכל דבר, ומשקיעה מההון העצמי שלה כ-15% בפרויקט הזה. אגב, אנחנו 20%, אבל לא משנה, מינימום 15% מההון העצמי שלה בכל פרויקט מסכום הגיוס. ובנוסף, כל פרויקט שאנחנו מוציאים לגיוס, מיילסטון קודם כל רוכשת אותו, אוקיי? ורק אז מוציאה אותו לגיוס. למה אני מדגיש את זה בעצם? מהסיבה הפשוטה, שאתם לא, הכסף שלכם לא יצבור אבק. זאת אומרת, מהיום שכספיכם, כספי ההשקעה עוברים לחברת מיילסטון לשם ההשקעה הנוכחית, הכסף שלכם מתחיל לעבוד ל3 שנים. זאת אומרת שלא מלאים אתכם בטיוטות ובגיוס משקיעים ובקניית הנכס. הנכס כבר נקנה, וזה דבר סופר חשוב, כי המטרה שלכם זה שהכסף שלכם יעבוד ולא יצבור אבק. קצת על הטרק רקורד של מיילסטון, זה דבר מאוד מאוד חשוב. עד היום 51 פרויקטים, הפרויקט הנוכחי בציץ הוא מספר 52, 28 פרויקטים כרגע בתהליך, 18 פרויקטים מתוך ה-51 פרויקטים התבצעו בברלין,
נתון מאוד מאוד חשוב לגבי הטרק רקורד של מיילסטון, 23 פרויקטים עד היום הסתיימו, 8 פרויקטים הסתיימו לפני הזמן, שהסתיימו לפני הזמן זה אומר במחירה מוקדמת לפני 3 שנים, ו100% מהפרויקטים הסתיימו באקזיטים מוצלחים. זה אומר שבעצם כמו שיסמין אמרה מקודם, שאנחנו מדברים כן. על תרחישים ריאליים, שמרניים, פסימיים, אנחנו בגדול תמיד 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 הולכים על הסייף סייד ונותנים מספר ונוקטים מספר שאנחנו יודעים שאנחנו נעמוד בו. כמובן שבכל עסקה אני אגיד לכם שיש סיכונים, וזה לא אומר שלא יכולים לקרות תרחישים מסוימים, זה דברים שחייבים לדעת, אבל אנחנו מאוד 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 שמרניים. המשקיעים שלנו זה הדבר הכי חשוב לנו, ולרוב לרוב לרוב בכל העסקאות או שעברנו לרוב או שפגענו במה שצפינו, הערכנו ועמדנו במה שהערכנו. מבחינת קווים מנחים לבחירת פרויקט, ברשותכם אני אסביר על זה בפגישה האישית. זו שיטה שאבי באמת פיתח כדי באמת לדאוג שהכל יעבוד כמו שצריך. וכאן אני מגיע לגבי הסוגי פרויקטים שלנו. אני ברשותכם אגע כרגע בפרויקט המניב שלנו, שבעצם הפרויקט המניב הוא בעצם רכישת בניין או קבוצה של בניינים, פורטפוליו, ממש אנחנו תמיד קונים בניינים. ההשקעה שלכם היא בקבוצה של בניינים, אין לכם פה דירה על שמכם, לא מעניין אתכם אם יש תקלה, אם יש דייר, אין דייר, משהו ישתבש, אנחנו דואגים להכל, ואתם בעצם כמשקיעות מפזרות את ההשקעה שלכם על בסיס כמה בניינים, במקרה הזה 5 בניינים, 38 דירות, וזה דבר מאוד מאוד חשוב, כי בעצם יש לכם פיזור שהוא פיזור בריא ונכון, שאני מאוד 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 מאמין בו. מה שאנחנו עושים, אז כמו שאמרתי, רוכשים בנייני מגורים, ואנחנו משביחים את הדירות והסחירויות בשלושה מישורים, שבעצם הדבר הראשון, מה שאנחנו עושים, מטרת העל שלנו במסלול הספציפי הזה, זה לקחת את הבניינים, להשביח אותם, לשפץ בעצם את הבניינים, ואז בעצם להוציא אותם למכירה ברווח, מה שנקרא פליפ. ואנחנו עושים את זה על בסיס כמה פרמטרים. אחד, השבחת הנכס כלפי חוץ והשטחים הציבוריים. אנחנו מעלים שכירויות בגרמניה, אפשר להעלות את השכירויות באחוז מסוים כל 3 שנים. מעבר לזה, משפצים דירות ריקות, והדבר אולי הכי חשוב, מחליפים את חברת הניהול הקיימת ומביאים חברת ניהול שלנו. כל העסקאות במיילסטון הן עסקאות ל3 שנים ועשויים להסתיים במכירה מוקדמת. זאת אומרת שיש תוקף לעסקה ברמת חוזה. אני לא יכול למשוך, אני לא יכול להגיד לכם עוד שנה, עוד חצי שנה, עוד שנה וחצי. במקסימום אנחנו מדברים על 3 שנים, או מכירה מוקדמת שבתום 3 שנים אתן מקבלות את כספי ההשקעה שלכם בחזרה. כמובן שאתם מקבלות בסוף את הרווח מהאקזיט, מהמכירה, ובדרך אתם גם מקבלות תזרים שמשתקף מהשכירות. כן, זהו, אפשר גם להגיד שגם במידה ואתם מגיעים לסוף ה3 שנים ומאיזושהי סיבה לא מוכרים, עדיין אפשר יהיה לצאת בנקודה הזאת, על פי, זאת אומרת, יש מנגנון בוודאי. שמעריכים כמה הנכס אז שווה, בדיוק. ומשחררים את המשקיעות בכל מקרה. זאת אומרת, זה לא, אוי, אנחנו החלטנו לא למכור, בואו נשאיר את הנכס ותראו את הכסף בעתיד. אז זה גם, לוקחים אחריות, כל מי שירצה לצאת בתום החוזה יצא עם הרווחים שלו. אז ברשותך אני רק אגע בזה ואני אגיד כן. שהעסקה מסתיימת בשני תרחישים. אחד, מכירה של הנכס, במידה ולא מכרנו, כמו בפרויקט הזה אגב, שהחלטנו לא למכור, כי אנחנו מאמינים ואנחנו רוצים שיש לנו, אנחנו יודעים שיש לנו עוד מה שנקרא פוטנציאל השבחה גדול, החלטנו לא למכור את הנכס, ומה שאנחנו עושים, אנחנו מביאים שמאי שהוא מאושר על ידי הבנק, שמאי של חברת דקרה, ניטרלי, שנותן הערכת שווי נכס, ואנחנו קונים את החלק שלכם בחזרה על פי שווי הערך החדש. אני יכול להגיד לכם שמשקיעים שסיימו את העסקה איתנו ב3 שנים של העסקה הזאת, שתכף אני אגיד, זו עסקה שיצאה להם עסקה מאוד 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 רווחית ומאוד טובה.
אז בעצם אנחנו מדברים על מסלול שנקרא מסלול ההון, שבעצם המסלול הזה, אתם בעצם משקיעות בחברה. אנחנו פותחים חברה ייעודית לפרויקט עצמו, לצורך העניין, סתם לדוגמה, יסמין מיסק החזקות, בסדר? ובעצם אתן קונות, בעצם במסגרת ההשקעה שלכם, סכום ההשקעה הוא מתורגם למניות החזקה בחברה עצמה. אני אשמח להסביר על זה בשלב גם יותר מאוחר יותר לעומק. ובעצם אתן שותפות בפרויקט. במהלך השלוש שנים האלה אתם תקבלו תקבולים רבעוניים שמשתקפים משכר הדירה. הנכס הוא נכס מניב, כשמו כן הוא מניב לי הכנסה, הבניינים מאוכלסים, נכנס שכר דירה, יש הכנסות לבניין, וזה משתקף אליכם כל 3 חודשים. כסף ייכנס לחשבון הבנק שלכם מחברת בעצם מיילסטון, ואתם מקבלים, אתם רוכשות מניות בחברת המשקיעים, מקבלות נסח של רשם החברות בברלין. זו בטוחה מאוד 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 חזקה, בעצם זו ההוכחה שאתם שותפות בחברה. חברת המשקיעים נרשמת כבעלים ומופיעה בנסח הטאבו הגרמני. אני רוצה שנייה להתעכב על זה. אתם מקבלות רישום, יהיה רשום בטאבו שכל השותפות בחברת המשקיעים הן בעצם רשומות בטאבו, הוכחה שאתם אחת מהשותפות בחברה, והנכס בעצם רשום על שמו של החברה, ויהיה רשום את האנשים שבחברה. אתם ממש תקבלו מאיתנו בטוחה נוטריונית. העסקאות מלוות על ידי נוטריון בגרמניה. נוטריון בגרמניה זה לא כמו בארץ, זה דמות פדרלית ברמה של שופט, הוא מלווה את העסקה. בתום השלוש שנים אתן משתתפות איתנו ועם שאר המשקיעים ברווחי המחירה סלש האקזיט. אוקיי, ייכנס לכם בסוף, אתם תקבלו את כספכם בחזרה ותוספת מהמחירה. כמה שהרווחנו אתם מרוויחות איתנו ביחד. אין כאן הגבלה, אנחנו לא מגבילים את זה באחוזים, אנחנו לא שמים כאן מה שנקרא אותיות קטנות. הרווחנו, אתן שותפות בחברה, מרוויחות איתנו על הבניינים בכל דבר. מבחינת מיסוי, אני לא אתעכב, אני רק אגיד שיש אמנה בין גרמניה לבין ישראל מבחינת מיסוי. אנחנו דואגים למס בגרמניה, אתן דואגות למס במדינת ישראל. אתם תקבלו מאיתנו אישור על מה מוסה בגרמניה. מה שמוסה בגרמניה לא ימוסה בישראל, אין כפל מס. אני יכול להגיד לכם, תמיד אני אומר למשקיעים להתכוונן במקסימום ל-25% מס רווח הון, לפי מה שאני יודע, ואני כמובן לא יועץ מס, אבל אני יודע שזה יוצא פחות, ואני כמובן אשמח לשלוח גם את המצגת לכל מי שתרצה, שתוכלו לעבור עליו אחר כך. לגבי נתוני מקרו בגרמניה, ברשותכם שנייה אני אלך רגע אחורה, ואני אגיד שבמיילסטון יש עוד מסלול, שהוא בעצם נקרא מסלול חוב, הוא לא מופיע כאן במצגת. מסלול החוב הוא בעצם מסלול שבו אתן לא שותפות בפרויקט, אתן נותנות בעצם הלוואה פיננסית, ובעצם ההלוואה הזאת אנחנו רושמים בחוזה, אתן מלוות כסף לפרויקט, אנחנו סוגרים איתכם בעצם ריבית שהיא ריבית קבועה וידועה מראש. זה מסלול שהוא קצת ככה עם יותר באמת ככה, אתן יודעות בדיוק מה אתן מקבלות, לעומת המסלול הזה שהוא מסלול עם רווח. אבל כמו שאמרתי, רוב העסקאות שלנו הסתיימו באקזיט מוצלח, ובכל העסקאות עמדנו בכל מה שצפינו בתוכניות העסקיות. מבחינת נתונים על נדל"ן בגרמניה, אני לא אלאה אתכם, אני אשמח להסביר את זה בפגישה. אני רק אגיד לכם שרוב התושבים בגרמניה חיים בשכירות, יש ביקוש לדירות בשכירות בעצם, ובעצם יש עלייה מאוד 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 יפה במחירי הנדל"ן בגרמניה. יש כרגע בעצם האטה בבנייה החדשה בגרמניה, ובעצם מה שקורה זה שמחירי השכירות עולים באחוזים מאוד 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 יפים, ובנוסף לצערנו 1,200,000 אוקראינים היגרו לגרמניה, וממשלת גרמניה צריכה לתת פתרונות דיור, ובנוסף התושב הגרמני רוצה בעצם מה שנקרא לשפר דיור. מבחינת האזורים שאנחנו עושים בהם השקעות בגרמניה, אז בעצם אנחנו כרגע מתעסקים, יש לנו בכל גרמניה
צייץ נמצאת באזור הזה, בין לייפציג להלה וגם לדרזדן, אזור מאוד מאוד טוב, מאוד מעניין. מבחינת העיר עצמה היא ממוקמת במדינת סקסוניה, בין, כמו שאמרתי, בין הערים שדיברנו עליהן מקודם, היא ממוקמת בין שלושת הערים הגדולות, ובעצם צייץ, לאור זה שמחירי הנדל"ן בגרמניה עולים, צייץ גורמת לתושבים הגרמנים לעבור אליה, כי עיר יותר קטנה, ובעצם יש שם המון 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 דברים מסביב, אם זה אוניברסיטאות מובילות בלייפציג, אזורי תעשייה, מקומות עבודה, יש בצייץ את בית האופטיקה, בירת האופטיקה של אירופה זה צייץ, יש שם, מפעילים שם בעצם מפעל לעדשות ולעדשות למצלמות, למשקפיים, טלסקופים, ציוד רפואי, ובעצם בגלל שמחירי הדיור עולים באופן גבוה בלייפציג ובערים מסביב, גם בצייץ המחירים עולים, אבל עדיין יותר אטרקטיבית לכל מי שרוצה קצת לשלם פחות. אם נשווה את זה סתם לדוגמה לא יודע מה, תל אביב, רמת גן, חולון, אזורי המרכז, מה סובב תל אביב. קצת על הפרויקט עצמו, אז בעצם רכשנו בניינים, 5 בניינים בשנת 2022, החלטנו לאחר 3 שנים להשאיר אותם בבעלותנו ולגייס סבב משקיעים נוסף. יש כ5 בניינים שמכילים כ38 יחידות שמתוכן 34 דירות ו4 יחידות מסחריות. ב3 שנים האחרונות שיפצנו את כל חזיתות הבניינים, 24 יחידות בעצם כבר שופצו, ונשאר לנו עוד 14 יחידות, 91% תפוסה, כי יש 2 דירות שנמצאות כרגע בשיפוץ. במסגרת הדירות שאנחנו משפצים, אנחנו מציעים לדיירים בבניין לשפר דיור ולעבור לדירות המשופצות, ואז הדירה שלהם מתפנה. לרוב תמיד זה קורה, הדירה שלהם מתפנה, אנחנו משפצים את הדירה שלהם, מעלים עוד את השכירות, ובכך בעצם מעלים את ההכנסות של הבניין, ואז הבניין שווה יותר, מן הסתם, כמו דירה בישראל, שאם היא משופצת והיא מניבה יותר שכירות, מן הסתם המחיר שלה במחירה יהיה יותר גבוה, כי התשואה יותר גבוהה. אז בעצם זה מה שאנחנו מתכננים לעשות. דבר נוסף מאוד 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 חשוב, הבניין הזה הולך לעבור בעצם מעבר מאנרגיה רגילה של חשמל, אנחנו בעצם מעבירים אותה לאנרגיה ירוקה. בעצם מיילסטון הולכת למקם בבניינים, ב5 הבניינים האלה פאנלים סולאריים, ואז בעצם מה שקורה זה שחברת האנרגיה הולכת לשלם לחברה שאתם במידה תחליטו להיכנס תהיו שותפות בה, עוד הכנסה, בעצם עוד כסף על השכירות, על השימוש בשטח הבניין, בעצם שיניב אנרגיה. ואז מה קורה? גם מרוויחים יותר כסף, הבניין שווה יותר, הבניין מכניס, וגם הדיירים משלמים פחות חשמל, אז זה מעלה את ההכנסות של הבניין, מקטין את ההוצאות, וכולם מרוצים, וזה דבר מאוד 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 חשוב. מעבר לזה, מיילסטון תמיד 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 משתמשת בבנק מקומי למימון לרכישת הבניינים, לרכישת הנכסים שלנו. למה זה חשוב לכם? א', כי בנק הוא גוף חכם שיודע איפה לשים את הכסף שלו, אז א', הוא עבר על התוכנית העסקית, מאמין בתוכנית שלנו, מאמין בתוכנית העסקית, מעבר לזה מאמין בחברה. והדבר האחרון זה שבנק תמיד מבקש ביטוח מבנה, אז גם אתן מכוסות בעניין הזה. ודבר נוסף, אנחנו החברה היחידה שאני מכיר שמקבלת מהבנק מימון עם ריבית קבועה ומאוד מאוד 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 נמוכה. זה דבר מאוד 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 חשוב, כי בעצם אם תהיה עלייה של ריבית, זה לא ישפיע על הרווחיות של הפרויקט, וזו אחת מהסיבות שאנחנו מאוד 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 שמרניים, מאוד שומרים על הדבר הזה, ובזכות זה, זה אחת מהסיבות שאנחנו מצליחים. מבחינת המיקומים של הבניינים, אתם יכולות לראות גם שהם לא נמצאות באותו מקום. הבניינים, לא נמצאים באותו מקום, יש כאן פיזור, ולכן כמשקיעות זה דבר מאוד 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 חשוב, הפיזור הזה, כי אם באזור אחד יש ירידה או עלייה, זה לא משפיע יותר מדי על האזור השני, ויש כאן בעצם מה שנקרא ריווח. כאן אתן יכולות לראות בעצם את הבניינים,
הבניינים עצמם, הם בעצם עברו כבר את ההשבחה, מאוד מאוד יפים, הכל בעצם מכניס, מניב. יש לכם פה הזדמנות להיכנס לעסקה מאוד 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 טובה, מאוד סולידית, מאוד מעניינת. מבחינת החוזקות שלנו, אז בעצם מיילסטון זוכה לשיעורי ריבית מהבנקים, כמו שדיברתי, אנחנו יודעים למכור בטווח הזמנים, יודעים, אנחנו נערכים כבר למכירה כבר כ8-10 חודשים לפני תום ה3 שנים. יש לאבי קשרים מאוד מאוד חזקים בזכות התנהלות עם חברות נדל"ן, בנקים, עורכי דין, מה שמסייע לנו למכור ולהשיג נכסים במחירים טובים. והדבר האחרון, יש אפשרות לצאת מהעסקה בכל שלב, אם חס וחלילה, ומי כמונו בשנה האחרונה יודעים שקורים דברים ושום דבר לא צפוי, במידה וחלילה קורה משהו רע, או לשמחתנו לפעמים קורה משהו טוב, אני אומר את זה כי פעם אחת משקיעה הייתה צריכה לחתן את הבת שלה, והייתה צריכה למשוך את כספי ההשקעה. אפשר למשוך את הכספים בהודעה כמובן מראש, כמובן שיש איזשהו מרכיב של דמי יציאה, אבל זה משהו מאוד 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 סולידי, מאוד עדין, ורוב המשקיעים אצלנו נשארים, מכיוון שמדובר כאן על 3 שנים, שזה ככה בעולמות ההשקעות נדל"ן, מדובר כאן על ספרינט. זו העסקה, אנחנו בעצם מגייסים למסלול ההון החל מ-60,000 יורו, נתנו 2 פרוסות של 52,000 יורו, אבל בגדול רוב פרוסות ההשקעה הם החל מ-60,000 יורו, שזה היום גם, אגב, היורו היום, פעם אחרונה שבדקתי הוא על 3.72, שזה למשקיעים בישראל זה מדהים, כי הכסף שווה יותר. זה בגדול העסקה. אם יש שאלות אני אשמח לענות. יסמין, חזרה כן, אלייך. אתה רוצה עוד משהו מהמצגת או שנסגור את השיתוף? אני לא צריך לגבי המצגת. אז מקסימום כן. יפה, אז היה ממוקד, ברור, תמציתי. אה, בעצם העסקאות, יש להם מודל מאוד דומה, זה שרוכשים בניין, אני ככה רק מסכמת את זה במילים כזה פשוטות, למי שהבינה או לא הבינה, שבעצם קונים ביחד את הבניין, משקיעים ומיילסטון, וכל אחד מקבל, בעצם כל אחת מקבלת מניות בחברה שמחזיקה את הבניין. זה כמו בעצם להיות עם בעלות באחוזים מסוימים בבניין. זאת אומרת, אם יום אחד הוא נמכר, ברור בכל הרישומים מה החלק, האחוז היחסי של כל משקיעה בנכס. הם ממש מקבלים מסמך רשמי עם המניה הביתה, וזה מאוד מסודר, הכל רשום. ובעצם כשותפה בבניין מקבלים את השכירויות שמוזרמות כל רבעון לחשבון, ובסוף נהנים מהרווחים של המכירה גם. אז המודל הוא מאוד פשוט, הוא עובד, מישהי שאלה אותי פה בצ'אט על העניין של המיסוי, האם אני אחשב כבעלת נכס בגרמניה. אז ליאור נגע בזה, נכון? זאת אומרת, זה לא שאת מישהי מוגדרת בעלת נכס. בעלים של בניין, ליתר דיוק. כן. בעצם יש חברה של הפרויקט יש עצמו. חברה, יש לך חלק בחברה, אז זה לא בדיוק כמו להיות בעלת נכס מבחינה של מיסוי וכאלה, ובלי קשר, כל המיסוי בצד הגרמני, מיילסטון מטפלת בו. זאת אומרת, בארצות הברית, מי שהשקיע, הרבה פעמים צריך לקחת, לשלם לרואה חשבון, להגיש דוחות שנתיים, יש את ה-K1 וכולי. פה בצד הגרמני, מיילסטון מטפלת בכל המיסוי. אחר כך שמגיעים לארץ, אפשר להראות כמה מס כבר שילמת בגרמניה, מראים את זה פה לרואת חשבון, או מי שעצמאית, מי ששכירה, נטפל בזה, ומשלמים בארץ את ההפרש שלא שולם עדיין. זה לא תהליך מורכב, לפחות לא בצד הגרמני. וזהו, אז בעצם היה די ברור. אני רואה שאין הרבה שאלות, כי אתה עשית את זה מאוד מדויק וכולי.
זהו. השתדלתי, אני בדרך כלל כן, חופר יותר, אבל נכון, השתדלתי להיות פה מתומצת, ומי שבאמת תהיה מעוניינת, אז אפשר באמת כן, לקבוע פגישה, שיחת נכון. טלפון. מה שיפה במודל השקעה הזה, זה שלפעמים אני בוחנת עם נשים, למשל, אפשרות של רכישת נכס סתם, למשל, אתונה, יוון, ובסוף היום, המודל הזה של ההשקעה בגרמניה, הוא מתנהג ממש כמו לקנות דירה, פשוט בלי הכאב ראש של להיות בעלת נכס. כי יש תזרים מסחירות שהוא דומה בממוצעים שלו אפילו מעל הממוצע לפחות של שכירויות בארץ, בטח ביוון, מקבלים את השכירות באופן שוטף, ואחרי 3 שנים מוכרים את הנכס ומקבלים רווחים, כמו שבעצם הייתי עושה אם הייתי רוכשת דירה, ורוצה לגלגל את הכסף, ובעצם יש מחירה ואת הרווחים. אז זה מודל שהוא מאוד נוח, כי לא צריך להתעסק עם סוחרים ולא לשיפוצים ולא להתקלקל המזגן, אבל מבחינת התשואות, הן מאוד דומות לפעולה של לקנות לבד. אני חושב אז שצריך לקחת בחשבון, סליחה רגע ברשותך, כן, צריך לקחת בחשבון שגם כשקונים דירה היום, נגיד בחו"ל או בארץ, יש המון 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 משתנים שצריך לקחת בחשבון. זאת אומרת, אם אומרים, סתם לדוגמה, תעשו תשואה X, צריך לקחת בחשבון שיכול להיות שהנכס יעמוד ריק תקופה כן, מסוימת בין לבין, יכול להיות שיש תקלות, צריך לשלם דמי ניהול לחברת הניהול, למי שמנהל בעצם את הנכס בחו"ל. כאן אתן לא עושות כלום, אנחנו דואגים להכל, אנחנו מטפלים בהכל, אנחנו לא יכולים לגבות זאת אומרת, עוד השקעה במהלך ה3 שנים, אי אפשר לדלל אתכם, אי אפשר להוסיף עוד תשלום בדרך, הכל כאן מאוד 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 מסודר, מאוד מאורגן, ועובד בצורה מאוד ככה טובה, ועל סף הגבול באמת המושלמת. אה, ומעבר כן, לזה, גם גרמניה כמקום להשקעה, מקום מאוד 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 רגוע, אני תמיד אומר למשקיעים שלי, זו השקעה משעממת. נכון, אין כאן יותר מדי, יודעים בערך את הגבולות, יודעים שאפשר לעבור, אבל באמת מדינה מאוד מאוד חזקה, גם עניין הריבית שנגעתי בה מקודם של הבנק, זה דבר שהוא באמת Game Breaker, זאת אומרת, זה מאוד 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 חשוב שתבינו את זה. כן. יש יותר יציבות, נכון, זה בשונה מהכלכלה של ארצות הברית, שהיא קצת יותר סוערת, תנודתית וכולי. נכון, אבל ארה"ב זה גם, זה מקום טוב להשקיע בו. זאת אומרת, אני תמיד אומר, תשקיעו במדינות חזקות, תשקיעו במדינות שאם חס וחלילה יש איזשהו זעזוע קטן או איזשהו משהו שקורה, אז תשקיעו במדינות כמה שפחות ייפגעו מהדבר הזה. זה מאוד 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 חשוב. כן. עדיין אני יכולה להעיד בין ארצות הברית לגרמניה, שגרמניה בשנים שאני משקיעה הייתה הרבה יותר יציבה מארצות הברית, שחוותה טלטלות וריביות ונשיאים, זאת אומרת, גרמניה, גם חוקי המיסוי וגם הכלכלה שם מאוד יציבה, הכל עובד מאוד מסודר. אז זהו, אז תודה רבה. בכיף. ותודה לכל האמיצות שככה מעיזות ולהיפתח למחשבה להשקיע, ואפשר לעבור לעוד שלב, לדבר איתי, אם אתם רוצות לבחון אם זה מתאים לכן, באופן אישי ההשקעה, ואז גם לתאם שיחה עם ליאור, לרדת לעומק ליותר פרטים. וזהו, אז אנחנו ניפגש בצד השני, וכן, תודה רבה שאירחת אותי, אה, ואני אשמח, אני אשמח לתת יותר פרטים ובאמת לספר כן. על הפרויקט הזה, כי הוא באמת פרויקט טוב. אם למישהי יש עוד ככה שאלות, וזה הזמן, אבל רגע בוא נראה. אז טוב, אני מסיימת את ההקלטה פה, ואנחנו ניפגש בפגישות אישיות.